אי פעם עצרתם להסתכל על העולם בו אנחנו חיים וחשבתם לעצמכם? איך הגענו למצב הזה? איך הבניין הזה דווקא הגיע לרחוב הזה? איך השולחן הזה אליו אני אוכלת בא למציאות? איך האוכל הזה שאני אוכלת מצא את דרכו לצלחתי? כנראה שלא נכון. זה כנראה משהו שקורה בתת מודע שלכם כל יום, אבל אנחנו לא חושבים על זה. אז אם אתם כבר מקשיבים, למה לא שנדבר על זה רגע? המחנה המשותף של כל אלה הוא של כולם התחילו פעם כרעיון במוח של מישהו. הבניין הזה, השולחן, האוכל בצלחתנו, כולם היו פעם רק חלק מהדמיון של מישהו. אז איך הם הפכו לחלק ממשי מעולמנו? מישהו היה חייב לרצות בכך. אז אם תהליך מחשבה זה נכון, ולוגי, למה אנחנו לא לוקחים אחריות על כל מה שנברא לתוך המציאות הזאת על ידינו? כמו מלחמות, רעב, פשע, הבעיה היא לא שאנחנו במדוע רוצים שהדברים האלה יקרו, אלא שאנחנו לא מודעים לאיך שהתהליך של יצירה ובריאה עובד. המוח שלנו יוצר ובורא לתוך המציאות את מה שזה לא יהיה, שמרחף לו שם למעלה. הוא יוצא ובורא את מה שזה לא יהיה שאנחנו מרשים לו לרחב שם למעלה. אז הנקודה שלי היא שבגלל שאנחנו לא לומדים שליטה על מכונת הבריאה הזאת שלנו ונותנים לה להתנהל בלי פיקוח אמיתי, אנחנו חיים בעולם הכאוטי הזה שלא במידוע יצרנו. בשנייה שאנחנו מביטים באובייקטיביות ובמודעות במציאות שלנו אנחנו יכולים להתחיל להבין ולעשות את הצעדים החשובים כדי לתקן את העולם שבו אנו חיים. והצד הראשון הוא ללמוד איך לשלוט במוחנו. בדרך יוגה, שכוללת התנועה, מדיטציה, טכניקות, נשימה ופילוסופיה משלה, אני יודעת שכל אינדיבידואל יכול להתחיל בדרכו של ריפוי עצמי פנימי. שבסופו של דבר יביא לתהליך של ריפוי קולקטיבי וגלובלי.